לנתיבות ישראל ט' ו' דיבור המתחיל כשלא. אם כן, הוא חוזר פה בקיצור על מה שנקרא אז שאלת הקולטורה, ככה קראו לזה בקונגרסים הציונים. קולטורה זה תרבות, לא תרבות במובן תרבות הבידור וספרים וקולנוע, אלא האופי הרוחני של המדינה בדרך. שלוש שיטות. שיטה א', אנחנו עם חופשי בארצנו, אנחנו גם עם חופשי מהדת. אנחנו לא קשורים לדת, אנחנו לא דתיים, כבר לא דתיים 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה. ואנחנו לא מעוניינים שתהיה מדינה של תורה. שיטה ולכן אנחנו נבנה במדינה תרבות, חינוך, לא של תורה, בבתי הספר וכן הלאה. אנחנו לא נגד התורה, אם יש דברים שמוצאים חן ניקח, למשל ליל הסדר, דבר יפה מאוד, אבל אנחנו נעשה את זה לפי טעמנו וכן הלאה. תנ"ך ודאי, אנחנו אוהבים תנ"ך, אנחנו נלמד תנ"ך איך שאנחנו רוצים. שיטה אמצעית, אין לציונות דבר עם הדת. הציונות היא לא בעד הדת, לא נגד הדת, היא לא קשורה לדת. מה זה הציונות? להציל את עם ישראל מן הגלות, סכנת נפשות בגלות. כבר היו פוגרומים וחששו שיהיו עוד, ובצדק, וגמרנו. וגם כבודו של עם ישראל, שיהודים מושפלים, לא נמאס לנו. זאת שיטת הביניים. ושיטתנו, הציונות, נובעת מהתורה. בלי תורה לא היה ציונות, לא היה עם ישראל, לא היה ארץ ישראל, לא היה שיבת ציון, לא היה כלום. הרצל היה אדם מעשי, אומנם יש לו הרבה כתבים מחשביים וכו', אבל בפועל אדם מעשי, אין על הציונות דבר עם הדת. הרב ריינס מזרחי אמרו אותו דבר. ככה לא נסתכסך עם החילונים, וככה לא נסתכסך עם החרדים. החרדים לא היו מוכנים לשמוע שנייה אחת שישיבת ציון וכולו זה קשור לתורה. לא, לא הגיע הזמן של גאולת ישראל. גאולת ישראל זה מן השמיים וכולו וכולו, אלא זה לא גאולה, זה הצלה. הצולה הצלה,
כמובן הרב קוק, שיטה שלישית, מגיב בתקיפות גדולה על הדעה השנייה. הדעה הראשונה אין מה לדבר. זה גם הרב ריינס התנגד. אבל גם הדעה השנייה, בושה וחרפה. ציונות, זה לא קשור לתורה, זה לא קשור לאמונה. בסוף, גברה הדעה הראשונה. אז מה נעשה? קיצוץ. זה ודאי, גם הרב ריינס לא יכול להסכים. אז מה הפתרון? ניפרד. יהיו בתנועה הציונית ציונים, יהיו בתנועה הציונים ציונים דתיים. זהו. יהיו בארץ בתי ספר ממלכתיים, ויהיו בתי ספר ממלכתיים דתיים. ודאי יותר טוב מאשר כל בתי הספר יהיו ממלכתיים. זה לא בא בחשבון, קטסטרופה. אבל כל בתי הספר היו צריכים להיות תורה. מה? תשלח חילוני לבית ספר תורה? כן. אבל, מה אבל? לא ניתן לו מכות. נסביר לו, באהבה, בסבלנות, מה זה תורה? בלי כפייה, בלי כלום. היום, בהרבה בתי ספר, חילוניים, יש מורים ליהדות, לתנ"ך, וזה, ירא שמיים. הם יודעים איך לדבר עם הילדים. ככה צריך להיות. טוב, זה. הרב קוק יחיד. המזרחי חצי הצלה, המדינה היא חול, היא לא רק חול, היא כן, היא חילונית, היא זה, תרבות אחרת, ואנחנו נבצר לנו מקום. ארבע דברים: חינוך דתי, שבת ברשות הרבים, אם כי כידוע צולע בעייתי, נישואים וגירושים על פי תורה, גם זה צולע, כשרות, כשרות בדברים כלל ישראלים, צה"ל צריך להיות כשר, נו, זהו, גם זה יש פרצות, מכירים. ארבע דברים. זו שאלת הקולטורה. וכמובן, לא הייתה החלטה עקרונית מה יהיה, אלא אמרו, תראו, נסלם את המצב, סטטוס קוו, וזהו. עכשיו אין לנו זמן, נדון אחר כך. זו שאלת הקולטורה, שכמובן נמשכת עד היום. הממשלה הקודמת, קולטורה חילונית, הממשלה הזאת קולטורה חלק דתית, חלק סימפתיה לדת. לא, ברוך השם, הליכוד הם לא דתיים, אבל הם לא אנטי דתיים, הם מסורתיים, מסורתיים. המון בליכוד מסורתי, המון בליכוד, הספרדים אוהבים את הליכוד, וספרדים רובם מסורתיים. זה הצלה פורטה, כמו שאומרים, או הצלה רבה, כל אחד.
אז סיכמנו שאלת התרבות, שאלה מוקדשת, מוקדש המאמר הראשון. שאלת הקולטורה, במאמר הזה שאלת הפוליטיקה. איך לנהל עכשיו עניינים פוליטיים במדינה, בתנועה הזאת. וכמובן זה קשור. השאלה, שאלת הקולטורה, קולטורה, היא הנשמה של השאלה, שאלת הפוליטיקה. ושאלת הפוליטיקה היא האחיזה על יד אמות של השאלת הקולטורה. אז אמרנו, הספר הזה, גם כרך ב', ומיוחד כרך א', מסילת ישרים של תחיית האומה והקמת המדינה. במדינה, התחייה במדינה, מסילת ישרים. שני הפרקים הראשונים, זה כמו פרק ראשון של מסילת ישרים. מה זה פרק ראשון ישרים? בשביל מה האדם נברא? מה חובתו בעולמו? שני הפרקים הראשונים, בשביל מה מדינת ישראל, תחיית האומה? מה חובתה של המדינה בעולמה? אחר כך יש פרטים לפי סדר השתלשלות הפוליטיקה. הרי זה מסודר לפי סדר הזמנים ולא לפי סדר הנושאים. גם אגרות הרב קוק, סדר הזמנים. כי אז אתה רואה, זה מתקדם, זה לא מתקדם, מה עושים? כן, לא, כן, לא. אפשר אם רוצים לסדר את האגרות לפי סדר הנושאים. הנה, רב הכרכים. כמובן, מאבדים את ההשתלשלות. אבל אדם רוצה ללמוד אגרות, הוא לא יודע מה כתוב איפה. גם אם הוא זוכר במאורפל, או מסודר, כרך תורה, כרך עם ישראל, כרך ישראל, חלקים, תת פרקים, תת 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 פרקים, תת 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 תת. אז אדם רוצה ללמוד אגרות, מסודר. זה לקח המון המון שנים לעשות את זה. לא עשיתי לבד. מערכת. הרב ברוך תהנה. עד שהוא נשבר. רב אריה שרף. עד שהוא נשבר. רב אורן עטייה. רב אלישיב מאיר. רב אלישע מלאכי. רב יביד כהן. מערכת. עורך ראשי, אייל בארי. דוקטור לספרנות. תמיד חכם. הוא הרבה חקר על האפגנים, משהו כזה, יהיו שבטים אבודים גם. הרב אייל בארי, עורך ראשי. הוא לקח את זה ולא נשבר. הביא את זה התורה, תורה, חלק ב' א' תורה, חלק ב' תורה, חלק ג' עם ישראל, חלק ד' ארץ ישראל. הרב הוא משפחתו, הרב על עצמו. תורה, לימוד תורה, מידות, אורח חיים, צבא ומלחמה, יורדיה, אבן העזר. חינוך ילדי ישראל, ישיבות, הרבנות, מחשבת הספרות, עיתונות. פרופסור ל... דוקטור לספרנות. מסודר. טוב. אבל זה מאבד את
את הרצף. יש פנים לכאן ולכאן. כשלא במתכוון, בגרמת מאורעות פרטיים ארעיים, פסיק, עלתה לפני כשנתיים על הבמה שאלת הקולטורה שלנו. דנו בשאלת הקולטורה. הוא אומר, זה לא, זה פרטי ארעי, זה לא רזיני, זה לא רזיני, זה לא... למה הוא אומר זה לא רציני? מחלוקות נוראות על סף התפוצצות, ויכוחים נוראים, צעקות. אמרנו, הרצל בישיבה אחת, כדי להביע דעתו בתוקף שלא צריך לדון בזה, יצא בדחיקת דלת. זה כלל גדול. אל תיתן חשיבות לדברים שהם שטויות במיץ. זה שטויות במיץ, נו. הציונות זה לא מתוך התורה, על מאיפה זה צץ. ככה, סתם. תגור באמריקה, אז אל תתייחס. אחרי זה נקרא בגמרא אחשבי. הוא מחשיב את זה, מחשיב. הרב קוק, בשמונה פרקים, בשמונה קבצים. היסר הרע, אל תתייחס. אבל עם שטויות. מה זה אבל עם שטויות? תראה מה זה קורה. זה שום דבר. אני לא צריך להתייחס. אבל תראה, הוא אוהב לאכול תרב, הוא אוהב להתחתן ככה, והוא... כן. בתל ובוטל כפרדך. לא רק שצריך להילחם על היצר הרע. צריך להודיע שהוא לא קיים. הוא לא קיים בכלל. אין. אל תיתן לו חשיבות. אל תתייחס. אחשבי. אבל עובדה שיש. פרטי ארעי. זה לא דבר רציני. שיטה שלמה. ביקורת המקרא, מה אתה עונה? מה אני אומר? איזה שטויה. תוריד. תראה, אני לומדת ולא יודע מה, סמינר חילוני, הביאו אחד מהנטיות ההפוכות לתת הרצאה, להיות שם, לצאת משם ולהקים מהומה. אם אני אקים מהומה, זה יציף את הנושא. ניתוח נכון. תצאי, ההרצאה הזאת לא קיימת. היא לא קיימת. אין לה מציאות. זה ללמדנים, כן? אין לה מציאות. אין לה מציאות. אין לה חלות. חליס. אין לה חלות. אז לא רק להילחם ביצר הרע. לזלזל. להעליב אותו. הוא לא קיים. הולך ברחוב, ערבי, מקלל אותך? לא שמעתי. הוא לא קיים, הערבי הזה. והיא כשבט המלך אחשוורוש, אומרים חז"ל, ישיבתם של גויים היא לא ישיבה. כשבט. כאילו הוא יושב פה. זה ערבים, הם פה. זה מאורע פרטי ארעי. הם לא קיימים. לא.
לא להתייחס. אתה מתייחס, אתה נותן חשיבות. וזה מה שהם רוצים. לא, הם לא פה. איך קוראים לזה? תראה, הבת שלי ברוגז איתי, אומרת, האמא, אני בשבילה אוויר. ככה אומרים. אני לא קיימת. זה לא בסדר, צריך כיבוד הורים. אבל פה, הם אוויר. הם לא קיימים. הם פה זמני. כמה זמני? לא יודע כמה זמני, נו, מה זה? היסטוריה של עם ישראל, אלפי שנים. זמני. כדור הארץ. 6.4 מיליארד שנה. זמני. הביג בנג, 13.7 מיליארד שנים. זה היה פחות מגרגיר אבק. כמובן גם להילחם, אבל יותר מלהילחם, לבטל. זה לא קיים. שני הדברים, אבל עיקר זה לבטל. כן? אבל לא מתייחסים לתופעות רעות, אז נותנים להם פשוט... לא, אמרתי להילחם, אבל בעיקר לבטל. לא לתת חשיבות. האם... לא יודע. כל הסגולות המטומטמות של הגויים. שאלו אותי אתמול. גורל אחיתופל. זה אסור? וזה הבל. שתי תשובות. אבל אם זה הבל, למה התורה אסרה? אומר הרמב"ם מורה נבוכים. התורה אסרה את ההבל. ההבל יכול, וילכו אחרי ההבל, ויהבלו. התורה אסרה הבל. אסרה שטויות. הבוקר. שואל אותי, האם מותר ללכת, איך קוראים לך, תספורת מודרגת, איך קוראים לזה? מה? מדורג, מרים. מדורג. אם זה מנוחק קצת, א', חוקות הגויים, ב', הבל, בשביל מה אתה צריך מדורג? מה זה מדרגות שיורדים? זה עוד ספר שכחתי את השם, ספר מוסר מסוף תקופת הראשונים, פרק ראשון, שער הגאווה. זה גאווה, נו. בשביל מה אתה צריך את המדורג? תראו איך אני מדורג. הבל. אז יראו שאתה מדורג, אז מה יצא לך מזה? מה יצא לכלל ישראל? מה יצא לאנושות מזה? זה הבל. אבל זה גם אסור. התורה אסרה את ההבל. רמב"ם, כישוף. הבל. אז למה התורה אסרה? התורה אסרה את ההבל. כן, אבל פה כתוב מות יומת. לא. כי זה הבל מהביל מאוד. מושך את האנשים אל הריק. אז צריך לחסום את זה, כמו שאומר, להילחם. אבל זה לא משהו רציני. זה לא... זה לא הדרגה שלנו. יש לי ויכוח חריף עם החתול שלי. זה ויכוח עם החתול. כן, אני אומר לו להיכנס, והוא לא רוצה להיכנס. אז יש לי דו שיח עם החתול. אין לך דו שיח עם החתול. זה שטויות, נו. אני יודע, החתול הוא לא תמיד עושה מה שאני אומר לו, אבל זה לא אומר שיש דו שיח פאנל עם החתול. אין לי דו שיח עם אלה שרוצים קולטורה גויית. נדון, נשב, אין לי מה לדון.
להילחם כן, אבל אין לי מה לדון. בוא, נעשה פאנל, אנחנו והרפורמים, אין לי מה לשבת איתם. אני מוכן לעשות פאנל, אביי ורבא, בסדר. מטילל בית שמאי, כן. סנהדרין, פאנלים, בסדר. אין לי מה לעשות איתו פאנל. זה הבל. הם טוענים שהתורה לא מן השמיים, אז מה? מה יש לי לדבר איתם? אני רוצה לשאול שאלה. הבל. לגבי היצר הרע, הם כבר אומרים שאחד התנאים אמר, זה ביצר הרע ודווקא אז היצר יתגבר עליו. שצריך להתגבר עליו. היצר כאילו התגרה בו, נדמה לו לאישה. אבא אמר שזה ביצר הרע. אתה אומר שכל הגדול מחברו יצרו גדול. לא, אני אומר שהמסופר בגמרא שאחד התנאים זלזל בעצר הרע, ואז דווקא היה לו ניסיון יותר קשה. זה נכון, לכן זו השאלה שהוא שאל. א', צריך להילחם, ב', מעל זה צריך לדעת שהוא הבל. מה? הזלזול, אחרי הלחימה. כן, זלזול. זה הבל. היה פה זבוב שהפריע, אז גירשתי אותו. אז יש לך דו-שיח עם הזבוב, פאנל עם הזבוב. צריך להכיל את הזבוב. לא, הוא מפריע לי, אני זורק אותו. אבל אני יודע שזה הבל. זה לא שיש ויכוח ביני ובין הזבוב. עבודה זרה זה הבל. איך קראו לעבודה זרה הראשית? כשנכנסנו לארץ, בעל זבוב, בעל זבוב. עבדו עבודה זרה לזבוב. נגיד, הם מטורפים לגמרי? לא, כי תראה, הוא כליל, בא לפה, בא לשם, אף יודע לעוף, אתה יודע לעוף? לא, אז מה אתה לעומת זבוב? פאנל עם הזבוב. זה עבודה זרה מאוד נוחה. יש לו בבית, בכיס, כזה קופסת זהב עם זבוב בפנים. הוא הנמיס כל פורו דבילוקות. זה ממש אלילות לייט. לייט כמו זבוב. מה אתה נותן חשיבות לזבוב? אני יודע שיש זבובים. אני יודע שיש אפילו יתושים שמביאים מחלות. שכחתי איך קוראים ליתוש המלאריה, איך קוראים לו? אנופליס, לא זוכר. אני יודע שיש יתוש המלאריה. לא, אז יש דו-שיח ביני ובין היתוש. בעולם אין כבר מלאריה, חוץ מהאזורים החמים מאוד. ולכן, ההתחממות הגלובלית, המלאריה תחזור. הבנתם? לכן, לא לדאוג, לא לדאוג. פה האקלים טוב. אין גשם, יש גשם, בלבל במוח. אתה לא יודע מה יש במדינות אחרות? אני לא בקיא בכל המדינות. בצורת, ב-95% של צרפת. שיטפונות, 8.6 מטר. לא מביזה פה, למטה ברחוב, קצת מים, אחר כך הנעליים רטובות, צריך להיות קר ברגליים. 8.6 מטר. הבית, צריך להתבצר קומה שניים. אנא לא להתלונן. במדינות אחרות, אנחנו כוזרי, כן, אקלים. אין כמו ארץ ישראל. זה מרכז העולם גם מבחינת אקלימית. ומרכז ארץ ישראל זה ירושלים. ומרכז ירושלים זה העיר העתיקה. ומרכז העיר העתיקה זה ישיבת עטרת ירושלים. ומרכז ישיבת עטרת ירושלים זה 91, ב-י' כ' ו' כ' 1, לא,
אלוהים. מה? 91 זה בגימטריה? אדנות והוויה. אדנות והוויה. א' צדי, אביב צוברי. אביב צוברי, אביג'י צוריה. אברהם צוהר, בסדר. מדרגות ב-91, נו. אחרי הגימטריות האלה אפשר עוד להתווכח? אפשר להתווכח, מתאים להיות ראשי, אבל זה מספרים, זה אין מה להתווכח. טוב, הבנו את העיקרון. אם כן, אני... זה שטויות. זה ודאי הרעי. יכול להיות הרעי הרבה זמן. רגע קטון הזבטיך. וברחמים גדולים הקבצך. מה זה רגע קטון? זהו, 2000 שנה. זה רגע קטון. כי אם היקום קיים 13.7 מיליארד שנה, זה לא אלפית. זה לא מיליונית. אז על זה אתה מפריע. כן. במאמר הראשון הרב צבי יהודה נלחם בשאלה הזאת, ועכשיו הוא מזלזל בה? לא, גם פה הוא נלחם. אבל כמו שנלחמים, לא לתת לזה חשיבות. אבל גם דבר בלי חשיבות יכול להפריע. נכון? למה לא סגרת את הברז? זה לא דבר חשוב. כן, אבל זה יציף את כל הישיבה. כמובן, אין עולה כל כך על נקלה, התבררותן והתחברותן של שאלות חיינו מתוך כל תסיסותינו הגלותיות ופרפוריהם. שאלת הקולטורה היא לא קלה לברר. לנו כן, אבל לעם ישראל. למה? כי הגלות בלבלה אותנו. היינו כל כך הרבה זמן בגלות שאיבדנו את החוש הנכון, את התפיסה הנכונה, והרבה דברים. האומץ, הגבורה, המלחמה, הצבא, ארץ ישראל, נכון. בלבולים גדולים מאוד, הגלות. לכן לא עולה הנקלה, היא כבר ראותה, לא, יש לו מאמר אחר. ירושלים, זה שלנו או לא? היו ויכוחים. ירושלים זה שלנו, ארץ ישראל זה שלנו, אולי לוותר, אולי לא לוותר, כן, לא, כן. הוא אומר, כל אין פה שאלות, זה בלבול מוח. בגלל מה בלבול המוח הזה? בגלל השואה. עם ישראל יצא מהשואה בטראומה. גם אשכנזים, גם ספרדים. פוסט-טראומה. ומי שיש לו טראומה, הוא מבולבל. זהו. מבולבלים. מבולבלים שארץ ישראל זה שלנו. מה יש פה לדון אם זה שלנו או לא שלנו? באמת בזה. אבל אם... היסטוריון אמריקאי כתב ספר 300 עמודים, ההיסטוריה של העם הפלסטיני. 300 עמודים לבנים. גאוני. אין. המצאה. אז זה התבררותם והתחברותם של שאלות חיינו. זה שאלה, זה השאלה והידיעה, שאלת ישרים, בשביל מה אנחנו פה? מכל כל תסיסותינו הגלותיות ופרפוריהן, הגלות מתסיסה אותנו, כל מיני תרבויות זרות מבלבלות לנו במוח, וגם פרפוריהן,
מפרפרים, מיתים, נעלמים, נמחקים. ורק לאיתם של החיים בעצמם, תלך ותתבקר. מלשון בכורה ומלשון בגרות. הכרת החיים. ילך ויגדל כוח בהירותה לעיר, לברר וללבן את כל ענייני חיים מפרק לפרק, כולם מדם על מכונה. זה מאמר שנקרא על הפרק. זאת אומרת, זה ייקח זמן. זה לא על רגל אחת אפשר לברר. אף על פי שזה שטויות, אבל זה שטויות שנדבקנו בהן בגלות. לוקח זמן, אבל סוף סוף הביאו אז המאורעות ההם לידי התחלת ביטוי, גילוי, כללי שעניין הקולטורה שלנו. מה זה הקולטורה שלנו? שמה ישראל השם אלוקים השם אחד. סוף סוף הנושא הזה עולה על סדר היום. זה גם התקדמות. צעד התוכן הרוחני שבחיינו. עם זה לא רק כלכלה וביטחון וארגון, זה רוחני. מה שנתן לאותם הימים רושם מיוחד וקיים של חן אצילות ורוממות רוח. שכוח. שבמקום לדון רק בדברים פרקטיים, פרקטיים חשובים, קדושים הכל, דנים עניינים רוחניים. הם דנים, לנו אין מה לדון. פשיטה. אבל הם דנים. אנחנו תורה. אנחנו לא תורה. חצי תורה. ומה אנחנו? שכוח שהשאלות האלה מטרידות ולא מטרידות. איפה מוכרים גלידות טובות? אז אנחנו שמחים. ואתה, הנה הגיע שעתה של שאלת הפוליטיקה שלנו. מאמר ראשון, שאלת הקולטורה. מאמר שני, שאלת הפוליטיקה. איך? רק קולטורה באוויר זה לא מספיק, צריך במציאות. פוליטיקה לאור קולטורה. כלומר, ביטוי צעד הצורה של מהלך חיינו. הצורה, לא הנשמה, איך למעשה? על ידי מאורעות השונים, ובפרט התפשטות האנטישמיות פה בארץ. יצאה השאלה הערבית גם היא מכלל עניין יישובי מצומצם ומוגבל לכלל עניין פוליטי מקיף וכולל. מה נעשה פה עם הערבים? אם היו יושבים בשקט, גר תושב, נחמד, בבקשה. אבל הם טרוריסטים, הם אנטישמים. אז צריך להחליט. זו ארץ יהודית, זו ארץ ערבית. הסופר, שכחתי שמו כנראה. המשורר. יש לו מאמר, אדמות ערביות. כותרת משנה, תגובה למי שאמר שיש אדמות ערביות. אומר, אלו אדמות ערביות. באדמות ערביות האלה הגיע אברהים ובנו עיסק ונכדו יעקוב. באדמות הערביות הגיע מוסה, והיה פה מלך, דאוד ובנו סולימן. אדמות ערביות, כוכבים ערביים זורחים על אדמות ערביות. כישרון. אז זה לא נכון.
אבל צריך לומר את זה, לומר את זה בקול גדול. תשמע, הגולה זה אי אפשר אסטרטגי. לא אסטרטגי. ארץ ישראל. נקודה. תראה, ביטחוני, ארץ ישראל. צריך לברר, לא לפחד לומר את זה. על ידי המאורות השונים, את פשוט הישיבה, הנצח של הערבית, גם היא, בכלל עניין יישובים מצומצם ומוגבל. כלומר, היישוב הזה הקטן, הערבים מציקים לו, בואו נראה איך לפתור את הבעיה. אז נעשה שמירה, בסדר. לא, זה עניין כלל ישראלי. זה ארץ ערבית או שלנו. ודאי שלנו. הבנים, ארץ ערבית. אין בו מילימטר אחד ערבי. נקודה. יצא השאלה ערבי, עניין פוליטי מקיף וכולל. צריך לומר, בקול גדול, זה שלנו. כמו שסיפרתי סיפור, חבר שלי, טיול באלסקה, שקט, יושב על שפת הים, דג דגים, במטוס הקל שפיזר אותם, חד חמד לצום. ומה אני עושה עם בדוב? צחקו. המדריך לא צחק. עם בדוב, תסתכל לו בעיניים, ותגיד לו, Hey bear, it's my place. Hey dov, זה מקומי. צחקו. הוא אומר, אני יושב, רעש מאחורה, דוב 3 מטר. זה גם לא עוזר לברוח, הוא רץ יותר מהר. לא יודע איך היה לי כוח. הסתכלתי לו בעיניים, אמר לו, Hey bear, it's my place. הבר עשה, והלך. אז אנא לומר לערבים, ערבושי, it's our place. היי, לא לשכוח, היי, it's my place. לא העיזו לומר it's my place, הוא אומר במאמר אחר כך. למה? בגלל השואה, טראומה. כמובן זה לפני השואה נכתב. ביחס ישר לזה עומדת כמובן גם התעוררות, ההתעוררות, התסיסות בשעה זו של פוליטיים מעשיים. זה מה שאמרנו, שיטת האמצע. העושים עיקר המחשבה והפעולה בקניין מדינת ארץ ישראל באופן מדיני מתוכנן רשמי אשר בציונות המדינית. זהו. העיקר, מדיני, רשמי, ציונות, מדינה. עזוב, לא תרבות. לא תרבות בעד, לא תרבות נגד, לא תרבות. והעושים עיקרה בממשות המעשית שבהווה ליישובה של ארץ בעינה בישיבת ארץ אליה המשלחת בשם חיבת וחובבי ציון. זהו, מעשי. גם ירי שמיים כאלה. אמר, לא. לגור בארץ, חובבי ציון. קדוש לגור בארץ, אבל לא תחיית האומה. ציונות וחיבת ציון, מחנה הציונים גופו. וכשנדק דבר הדברים אחרי העיון ויקורת, עלו גם שאר שני העניינים התופסים מקום בראש הציונית בשעה זו. התעמולה המיוחדת, זה מה שעולה על הפרק עכשיו, פוליטיקה. התעמולה מיוחדת לפיתוח בעניינה של ירושלים. כן, ירושלים, לא ירושלים, שלנו, לא שלנו. איך אמר פעם ראש העיר מירושלים? עיר המקודשת לשלוש דתות. ככה הוא אמר. מטורף, מטורף. והצעת הקמת אוניברסיטה בירושלים. אפשר רק עם אוניברסיטה. השאלה מה ילמדו באוניברסיטה? ילמדו כפירה או ילמדו אמונה?
נאום הרב קוק על האוניברסיטה. דלת יציאה, דלת כניסה. דלת כניסה, מבחוץ אל הפנים, מדעים. מעולה, מעולה. דלת יציאה, אמונה, מוסר. זה הם ילמדו מאיתנו. גם הם, שרבו הפיקפוקים עליהם, מצידי הצדדים, צידם המשי והפרטי, תפלו לגבי צידם הכללי. זו שאלה מעשית, ירושלים, בניין ירושלים, הקמת אוניברסיטה, אבל זו שאלה רוחני, האצילי והפואסי, מלועזית. פואזיה זה שירה, פואזיה, פואמה, פואזיה. זה אצילי, זה שירי, עליון, זה לא רק פרקטי מעשי, הנובע מתוך ההרגשה הפנימית הדורשת את ההתכוננות והתרוממות מרחב צורתה של עבודת התחייה ישראל. הרגשה פנימית, רוחנית, לבנות צורת התחייה. כלומר, פוליטיקה לאור האמונה הפנימית. מאז ועד היום. גוף של הפרט, לא הנשמה. מה זה משנה מה אתה אוכל או שותה? קשר או לא קשר? מה זה משנה אם אתה מתחתן או לא? העיקר, הנשמה. לא נכון. הנשמה צריכה להתגלות בגוף. נשמת האומה צריכה להתגלות בגוף האומה. איך? למה יישא? למה יישא? זה כל הספר הזה. עד כאן היום, בחסדי השם.